איך עושים מדיטציה? זאת שאלה שהרבה פעמים שואלים אותי. יש הרבה דרכים איך להיכנס למצב כזה של שקט פנימי. אני אלמד עכשיו שתי טכניקות, או אולי אפילו 3 במידה מסוימת. אז הדבר הראשון שאנחנו נרצה לעשות זה לשבת במקום שנוח לנו. אפשר לשבת על הגבהה, פחות כדאי לשכב, אבל גם אפשר. הדבר הראשון שאני רוצה לעשות כשאנחנו רוצים בעצם לעשות את הדרך שלנו פנימה, זה ליישר את עמוד השדרה. אז זה משהו שאנחנו יכולים לעשות כל הזמן, כן? גם כשאנחנו נוהגים או כשעובדים, כשאנחנו נמצאים פשוט בבית, להתיישר. אני רוצה לפתוח את כל המעברים ולאפשר לתנועה טובה לעבור בעמוד השדרה שלי, מהקודקוד של הראש, מהכתר ועד הזנב, ממש פשוט להתיישר. זה א', הדבר הראשון. הדבר השני שרוב האנשים לא יודעים, זה שבדרך כלל נשים נושמים בערך 16 או 17 נשימות בדקה. כשאנחנו רוצים להיכנס יותר פנימה ולהוריד את הטונוס של מערכת העצבים, להפסיק קצת את כל הקשקושים שיש לנו בתוך הראש ואת כל החוסר ויסות של הגוף ולהיכנס למקום יותר שקט, אנחנו צריכים לנשום פחות נשימות בדקה. זה דבר מדעי. זה אומר שבכל פעם שתעשו את זה, הטונוס של מערכת העצבים שלכם ירד. אז שבו ישר או לשכב ישר, להניח את הלשון על החך, זה מאוד מאוד עוזר, לשחרר את השפתיים, לשחרר את הלסת, ולנשום מהאף, נשימה איטית ועמוקה וארוכה. אם זה נוח לכם, אתם יכולים לעצום את העיניים. כל דבר שאנחנו עושים בפעם הראשונה, המוח מסתקרן ונקשר אליו. הוא מתעניין מה קורה בדיוק עכשיו. אז תנו לנשימה עוד להעמיק, ותנו לתודעה שלכם להסתקרן במה שאנחנו מציעים לה כרגע. נסו ממש להרפות את הגוף וליישר את עמוד השדרה. נסו לדמיין שאתם כמו סוללה של אנרגיה שמתמלאה לאט לאט מתוך הנשימה. נשימה עמוקה וארוכה, וברגע שהראש משתעמם ומתחיל לחשוב פתאום ככה על דברים אחרים והמחשבה מתחילה לנדוד, אנחנו מוצאים לו עוד איזה עיסוק קטן. אלה שלבים ראשונים, אחר כך כבר לא נצטרך להעסיק אותו בדברים, הוא פשוט יתרגל, אבל בינתיים בואו ננסה לספור. אז שוב, אני מניחה את הלשון על החך, משחררת את השפתיים, משחררת את הלסת, וסופרת כמה זמן לוקח לי לשאוף. למשל, הגעתי עד 4, אני עוצרת ונושפת, לאט לאט מוציאה את כל האוויר, וסופרת כמה זמן לוקח לאוויר לצאת. אני רוצה להגיע למצב שבו אני שואפת ונושפת, והשאיפה לוקחת לי חצי זמן מהנשיפה. אז לדוגמה, אני שואפת 1, 2, 3, 4, והנשיפה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. ושוב. תמשיכו כמה שמתאים לכם, עוד כמה נשימות. וברגע שהתודעה שלכם מחפשת עוד קצת אתגר, נסו לעצור ל7. אז שאיפה, לדוגמה, 1, 2, 3, 4, עצירה. 1,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, נשיפה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ושוב אותו מחזור. לאט לאט תנו לנשימה לעשות מה שהיא רוצה. נסו לתת ללשון לנוח בעדינות על החך, לשחרר את השפתיים, לשחרר את הלסת. ונסו לטפח סוג של מחשבה שמתבונן בעצמי, ושואל, מי אני? מי זאת שיושבת? מי זאת שנושמת? זאת אני. אז מי אני? האם אני זה המחשבות שלי? אבל אם לרגע אחד המחשבה נעצרת, או אם למשל אני ישנה, אני עדיין שם, אז מי אני? צורת החשיבה הזאת, החקירה הזו, תוביל אותנו עוד ועוד ועוד פנימה. לפעמים היא נשארת כשאלה פתוחה לחקירה, ולפעמים אנחנו מקבלים איזושהי הבנה לגבי המהות שלנו בנפרד מהאישיות, הפורושה, בנפרד מהפרקריטי, בנפרד מהחומר, ורק ההגות בדבר הזה כבר משרה הרבה שקט וביטחון, כי בעוד הפרקריטי משתנה כל הזמן, הגוף לפעמים ער, לפעמים ישן, לפעמים זז, לפעמים לא זז, הנשימה לפעמים מהר, לפעמים לאט, לפעמים נעצרת. המחשבות, יש להם כל מיני סוגים של אפשרויות, אבל המהות שלנו, הפורושה, נשארת תמיד קבועה ואותו הדבר. כשאנחנו מתרגלים, אנחנו מחפשים את הגישה שלנו על המקום הזה, שנשאר יחסית יציב וקבוע. אז היום בפגישה הקצרה הזאת שלנו התבוננו על 3 אפשרויות, 3 דרכים להיכנס לאט לאט פנימה. הראשונה היא ליישר את עמוד השדרה. השנייה היא לתרגל את הנשימה, אז יש המון תרגילים, בחרנו כמה, אפשר פעם הבאה לתרגל אחרים. והצורה השלישית של הכניסה פנימה היא חקירה, שימוש באינטלקט, על מנת לעקוף את האינטלקט. מי אני? מי זאת שיושבת? מי זאת שמדברת? מי זאת שחושבת ומרגישה? אז מדיטציה יש לה המון אפשרויות, זאת הייתה אחת. אני מקווה שזה עוזר.